בנסיבות שנוצרו ובהתאם לפסיקת בגץ, אני חושב שההחלטה של ניצב ריטמן הייתה ההחלטה הנכונה לפרוש מהפיקוד שלו על יחידת להב 433. רוני, את אומרת שהכל נגמר. אנחנו ניתן את התשובה לבגץ, ולאחר מכן נודיע בצורה מסודרת מה הולך לקרות בעתיד. מה שהודענו זה פנייתו, בקשתו, וכאן אני עוצר, אנחנו נודיע לבגץ, נודיע גם לציבור. רוני ריטמן, מפקד 433, אחרי הרבה מאוד תלעובות, איתמר יוחלף. תשמע, קראתי את הידיעה הזאת, לוקחים את תת ניצב יגאל בן שלום, וגיליתי שהקרדיט שלו, הוא פשוט הקצין היחיד במחלקת החקירות שלא חקר את נתניהו. אני יודעת, הם לא עושים כלום. כולם יושבים שם ורק חוקרים את נתניהו. נכון. תשמע, מצחיק. יש אחד שלא חקר את נתניהו. נכון, מפחיד. מה אתה יכול להגיד על המינוי? מה אני יכול להגיד? שאני לא מכיר את ניצב משנה או ניצב או מה שזה לא יהיה. הוא ניצב עכשיו. ולמי הוא מדליף. כן, הוא ידאג למי להדליף. אני הרבה יותר מודאג מזה. שרוני ריטמן, שבוא נזכיר שוב ושוב ושוב, בגץ קבע שהוא ניגש אל קצינה תחת פיקודו בתום מסע של הטרדות מילוליות, רדף אחריה באירוע משטרתי כשהוא שיקור, תפס אותה ביד, משך אותו אליו, ניסה לנשק אותה, יש עדים, אין בכלל מחלוקת. בגץ אמר למפכ"ל שהוא קצת מתנהג כמו טרולולולו, אבל את זה כולם רואים ולא צריך להיות בגץ, והאיש הזה עדיין במשטרת ישראל, ועדיין זה שניהל את חקירות נתניהו, ועל גלעד ארדן מילה אחת. הוא שלח לפני שלושה שבועות בערך מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, שבו הוא מבקש ממנו לבדוק האם העלילה שהעליל רוני אלשיך שנתניהו שלח לו חוקרים נכונה. הוא גם אמר ליועץ המשפטי לממשלה, תשמע, אני פניתי אליו, פשוט לא מוכן לדבר איתי. אז אני ממליץ, עזוב, אם לא דיברת עד עכשיו, אל תדבר, ואם אתה מדבר, תדבר כשאתה מחוץ למשרד. תגיד לי להגיד לך משהו על יגאל בן שלום, שנחשב קצין שלא מדליף. אבל מה הסיפור? הסיפור הוא מדהים. את יודעת מתי בפעם האחרונה היועץ המשפטי לממשלה ומערכת אכיפת החוק ביקשה לבדוק הדלפות של המשטרה? כשהם התרגו את אריק שרון, את פרשת סיריל קרן, אז הייתה מאומה. הייתה חקירת שב"כ. מה פתאום מדליפים? חקירת שב"כ, חקירות חמורות ביותר. פה, אצל נתניהו, כמעט יום-יום יש הדלפות. תראי אתמול את נוסבום שכבר יודע לספר לנו, המשטרה נתנה את התוכנית, מה קורה. והיועץ המשפטי לממשלה, שאני חושב שהוא איש הגון וטוב, אני לא תוקף אותו, אני לא מבין דבר אחד. לא תוקף אותו, יקבל כל החלטה שלו כבר אומר. זה לא תקיפה שלו, אני שואל שאלה... אני מתחייב שאימון לדברים שאני יכול לעמוד, חבל. מתחייב, לא יתקוף אותו. שואל שאלה פשוטה, למה היועץ המשפטי לממשלה לא מורה לחקור על ההדלפות? כי אחרת המינוי החדש לא ישנה שום דבר בהדלפות. אני אגיד לך משהו אחד, אתה תת-ניצב יגאל שלום. משהו אחד, וסליחה, בלי להכיר אותו. מי שמגיע לדרגת תת-ניצב במשטרת ישראל, בעייתי. במשטרת ישראל היא משטרה, היא גוף, אני לא אומר את זה, אני לא מצליח קצת מגן שאתה יאי. היא גוף חולה, מסואב בדרגים הגבוהים, צריכים להקים ועדת חקירה, לגלח את כולם כי אין לנו זמן לבחור מדרגת תת ניצב ומטה להשאיר. אבל אז שתביא לנו ניצבים מהשבא. הביתה, דף חדר. יש לי יתרון על כולכם, רבותה, יש לי יתרון על כולכם. אני...